ראינו היום אנשי תקשורת קוראים לשים עצי אשוח בתור מחאה כנגד הממשלה הנכנסת. אתה רואה את זה תוסס, או שאתה חושב שהעם בישראל יקבל את תוצאות הבחירות? העם קודם כל תמיד מקבל את תוצאות הבחירות, אבל יש כאלו שאת יודעת שאולי זה המקצוע שלהם לצאת ולהפגין. על מה הם מפגינים בדיוק? הרי לא קיבלנו שום החלטה, לא ביצענו עוד שום מדיניות. הם מציע להם להתעזר בסבלנות, לתת 100 ימי חסד, ועד אם לא נראה להם שיצאו ויפגינו. הם בעצם מפגינים על התוצאה של הבחירות, על ההפסד שלהם, אבל יצאנו כבר לקלפיות, הכרענו. אז חברים, זה כמו הילדים שמשחקים משחקי קופסה ומפסידים את המשחק והופכים את הקופסה. אז בואו תירגעו, יש דמוקרטיה, יש כללים, תכבדו את התוצאה, זכותכם למחות, להפגין כמובן, אבל בסופו של דבר המשחק היום השתנה, אנחנו נבחרנו להוביל, תשבו בספסלי האופוזיציה, תבצעו את המוטל עליכם משם.